שאלה א', האם צריך לעשות הפגנות על העלותו למרומים של אהוביה זיכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה? כמו כל ההפגנות, שלושה תנאים יש להפגנה. תנאי ראשון, שיהיה חוקי עם אישור. אם אין אישור, יהיה פינוי, ובמקום שיהיה קידוש השם, יהיה חילול השם, גם מפריע לאנשים לנסוע, ללכת, והמשטרה תבוא, תפנה, כל דבר צריך שיהיה חוקי. דבר שני, אסור שבהפגנה תהיה אלימות. אלימות זה אסור, אסור להכות. כל המכה את חברו נקרא רשע. אבל גם אלימות מילולית אסור. כל המעליב את חברו, בלבים פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולמו. לא עושים מצווה על ידי עבירה. צריך אהבת ישראל. בית ג' אסור גם אלימות בלב. טוב, זה אף אחד לא רואה. שנאה בלב, אבל זה מחלחל. זה מחלחל בדיבורים, בהתנהגויות, ביחס. אתה נמצא מול מישהו, אפילו לא מדבר, אתה מרגיש שהוא אוהב אותך או שונא אותך. מתוך שנאה בלב, יש שנאה בדיבור, מתוך שנאה בדיבור, יש שנאה במעשה. לא תשנא את אחיך ללבבך. זה תנאי שני. כמובן, שכחתי לומר, לנו יש תנאי, שההפגנה לא תהיה מעורבת, שידחסו גברים על נשים. צריך פה גברים או נשים. וכמובן, אם זה הפגנה בימי הקורונה, צריך להקפיד על מסכה ועל מרחק 2 מטר וכו'. תנאי שלישי, צריך לשקול היטב אם ההפגנה תועיל, לא תועיל או תקלקל. הרי אנחנו לא עושים הפגנה בגלל שאנחנו מעוצבנים, ורוצים להשתחרר מן הכעס ומן הצער ומעוגמת הנפש. אנחנו עושים הפגנה כדי לחולל שינוי. כלומר, כאשר יש דבר חמור ודעת הקהל אינה מודעת לו, אז עושים הפגנה כדי שדעת הקהל תדע. ובסופו של דבר, מה שקובע התנהגות במדינה דמוקרטית זה דעת הקהל. כל פוליטיקאי בודק כל יום יומיים על ידי חברת סקרים אמינות, מה העם אומר. ועל פי זה הוא מתיישר. זה כן יפה, זה לא יפה, זה לא הנושא. זאת המציאות. והוא אומר דברים שמוצאים חן בעיני אנשים. אחרת, הוא ירד בסקרים, אחרת הוא לא יבחר בפעם הבאה. היה חבר כנסת אחד שדיבר, זה נורא, הקורונה, הממשלה לא עושה כלום. הוא עלה בסקרים ל-20
20 מנדטים. אחר כך העם התעייב מזה, צנח לשישה. קוראים לזה פופוליזם. לא אומרים דברים של שכל, של החיות, אלא אומרים דברים שמלטפים את הרגש של הציבור. אם כן, כשאתה עושה הפגנה, אתה סוכן שינוי. ואתה צריך לבדוק האם זה יחולל שינוי או לא. בדעת הקהל. אם לא, זה בזבוז, וזה גם מזיק. על פי רוב אי אפשר לומר, אם לא יועיל, לא יזיק. כי אז, המנהיגים אומרים, עשו הפגנה, וזה לא משפיע על דעת הקהל. אם כן, נמשיך בדרכי. כל זמן שלא עשו הפגנה, הם מסופקים. לא ברור. אם אתה עושה הפגנה ולא בא אף אחד, גול עצמי. או שבאים מעט אנשים, גול עצמי. פעם עשו הפגנה בעד הסכמי קמפ דיוויד, 400,000 איש, סימן שאנשים, נמאס להם יהודה ושומרון, הרבה אנשים. סוגריים, מובן מאליו. אם אתה אלים במילים, וקל וחומר במעשים, זה גול עצמי. עזרת למתנגדים. ולכן, כאשר יש הפגנה נגד מהלך מסוים, אנשי המהלך סוחרים פרובוקטורים שמתחפשים לאנשי ההפגנה וצורקים, מעליבים, מסיתים, מכים. והם לא שייכים לאנשי ההפגנה, אלא זה כדי לנסות שם רע. אבל כמו שזוכרים פרובוקטורים, אנשי ההפגנות יש להם גם גלאי פרובוקטורים. הם יודעים מיד להבחין מי אמיתי מפרובוקטור. משטרה ופרובוקטור עצרו אותו. כשהוא רואה שאתה ניגש למשטרה, הוא נעלם לבד. הלמה דשיקרא. לכן צריך לדעת מה אתה אומר. האם זה ישכנע אנשים או לא. הבאנו, כדי לשכנע אנשים על דבר א', אתה צריך להראות לו שזה קשור לדבר ב' שהוא אוהב. אם אתה רוצה ב', אתה צריך א'. למשל, אני רוצה למכור מקרר במאה שערים, אני שם מודעה עם מקרר ועל ידה, יהודים, זקן וכולו, שומר, דוסה זה המקרר. אז זה נושא אמון. מה, הוא לא יודע מה שהוא אומר? תמידי חמי לא יודעים. אבל אם אתה שם הודעה כזאת בתל אביב, מי שיש לו מקרר כזה יוצא מן הבית, הוא מתבייש. שם אתה צריך לעשות מודעה עם אישה נאה שאומרת, זה מקרר ליבי. הם חושבים שאם יקנו את המקרר, יקבלו את האישה בשידור. אז הם קונים את המקרר. אבל אם אתה שם מודעה כזאת מהשרים, תוך חצי דקה היא מרוססת. פעם הייתה חברה, עשתה תרגיל, שמה מודעות ברעננה, עיר משכילה, בעד איזה מוצר, מודעה מרוססת. התפיסו מרוסס. מרוסס? דווקא נקנה. לכן אתה צריך לקשר לדבר אהוב. אז יש דבר אהוב בעם ישראל, זה צה"ל. צה"ל מאוד מאוד אהוב.
אנשים הולכים לצבא, הולכים לקצונה, גם מי שמתחמק, משתמט, זה לא בגלל שהוא לא אוהב את צהל, אלא הוא בטלן עצלן. אבל הוא מאוד מעריך את צהל. אם אתה מדבר נגד צהל, גול עצמי. הפסדת. אבל יכול להיות שיש בצהל יש דברים לא טובים. לא יכול להיות. זה בטוח. כמה יש אנשים בצהל? מאות אלפים. אז אתה רוצה שאף אחד לא יעשה טעויות? נו באמת. גם את כל כוחות הביטחון, העם אוהב. אז אתה צריך, אם אתה עושה הפגנה, להסביר, זה מחזק את צהל. זה טוב לצהל. זה מעולה לצהל. אז אתה מדבר אליו עם של אנשים. האם אם אתה אומר, צהל, סתם מתנכלים בנו? לא, אל תכלום. במיוחד, שזה לא נכון. 99% של צהל לא מתנכלים. יש אחוז אחד, מה אתה רוצה? אגב, גם 99% של אנשי הגבעות לא זורקים אבנים על צהל. רק אחוז אחד. אולי ילכו אחוז הזה ואחוז הזה ויריבו, ויתנו לנו לחיות בשקט. כן? איך אתה יודע? לחץ של מי? לחץ של מי? לא אכפת להם מהמפגינים. אז יש 100 מפגינים, 1,000 מפגינים. צועקים, צועקים, נרגעים. ואז הממשלה לא תרצה. אז מה זה נקרא? אתה מפעיל לחץ. תדעו לכם, אני מפעיל אליכם לחץ. אפשר לדעת מה הלחץ? מה אתה מאיים עליי? ללחוץ, צריך לאיים. אם אתה לא תעשה את זה, אני מפטר אותך. אם אתה לא עושה את זה, אני מרביץ לך. אחרי זה איפה יש פה לחץ? עד רבה. הם רואים את האנשים, אומרים שטויות, זה מחזק אותם, אין פה שום לחץ. הרב היום הוא בחסימת כבישים. מה? תגיד חסימת כבישים, זה היום. לא, זה לא איום. כי מי שחוסם כבישים, הוא סנו על ידי האוכלוסייה, אז יש 100 אנשים, 1,000 אנשים, שחושבים ככה, ו7 מיליון אחרת. גם הם יודעים להפעיל לחץ. זה לא מועיל. אתה יכול לחסום כבישים. אם יש לך 1,000,000 אנשים שחוסמים כבישים, או 100,000 חוסמי כבישים, אבל אומר, עד רבה, העם אומר, פראים. אז כנראה כוחות הביטחון צודקים. כי הם אנשים פראים, חוסמים כבישים, מפרים לכולם, מלבלים במוח. כדי להפעיל לחץ, צריך לדעת איך אתה מפעיל. זה כמו אחד, זה הסיפורים של הרסלו סטרופולר. סיפורים ביידיש, יהודים בפולניה. הוא בא למסעדה, אומר, תנו לי אוכל. יהודים שאין לו כסף. לא, לא ניתן לך אוכל. אם אתם לא נותנים לי אוכל, אני אעשה לכם מה שאבא שלי עשה כשלא נתנו לו אוכל. נותנים לו. בסוף אומרים, מה עשה אבא שלך כשאתה הולכת? הלך הביתה רעב. אז זה פועל פעם אחת. אבל כדי לאיים אתה צריך משהו ביד. מה שיש לך ביד, כלפי אנשי הממשל, זה לא יבחרו בהם. זה הכל. זה הדבר היחיד. הם רוצים להיבחר, או לאו דווקא בגלל כבוד אישי, אלא הם חושבים שמנהיגים בצורה טובה וכו'. האנגלים ירו על הפגנה בהודו
עם שם שופט וזוכר, הרגו 960 אנשים, דעת הקהל באנגליה התפוצצה, והאנגלים עזבו את הודו. לא יכולו לעמוד נגד לחץ. מה זה אתה יורה נגד אנשים? כלומר, הצבא הבריטי עשה לעצמו שם גול עצמו. אגב, כשהבריטים הלכו, ההודים התחילו להרוג אחד את השני. לא 960, מיליונים. יש שם סיקים, יש שם מוסלמים, והם הורגים אחד את השני מהבוקר עד הערב. פי אלף מהבריטים. אבל זה לא הנושא שלנו. אנחנו לא בהודו, הודו לשם. אנחנו לא בהודו. אני שומע על מה שקורה בין הסיקים והמוסלמים שם, אני נעשה סיק. סיק באנגלית זה חולה. נעשה אותי חולה, סיק. טוב. שאלה בית. אז עכשיו, הפגנה. צריך לדעת איך מארגנים הפגנה. כמו כל דבר. אתה לא יכול להמציא. אז יש מומחים בהפגנות. עם ניסיון של עשרות עשרות שנים. אצלנו מומחי הפגנות. יודעים לנתח, יודעים לבדוק. אני לא מומחי הפגנות. מה שאני אומר פה, זה כללי. לא דווקא כללי, כלל ישראלי. אוכל המין האנושי. אז יש מומחים להפגנות. שיודעים היטב את זה. כמו שאתה רוצה להקים מפלגה, צריך מומחים שלוקחים כמובן מיליונים, אם אתה תצליח או לא תצליח. מדוע אנו מצווים על ברית מילה? הרי זה מנהג אכזרי, כואב ולא מוסרי. תשובה. בעולם הזה יש הרבה דברים כואבים. ובכל זאת אתה צריך לעשות את זה. אם לא תהיה מוכן לסבול דברים כואבים, אתה לא תלך לצבא, אתה לא תלמד בישיבה. יש דברים קשים בעולם. העולם הזה זה לא לונה פארק. הנושא הזה, כמו שכתוב בספר הישר, זה גי תלאות. יש הרבה תלאות שעוברים על אדם. והוא צריך לדעת להחזיק מעמד בתלאות, וגם לקיים מצוות, גם אם יש לו תלאות. אבל איך אדם נעשה כזה? איך הוא מקיים מצוות בלי להישבר? איך הוא לומד תורה גם אם כואב לו הראש? איך הוא לומד בישיבה גם אם אין לו מה לאכול? כמו שהיו לפני 100 שנה, 200 שנה. ככה, על ידי החלטה, הוא צריך הכשרה. אדם נעשה נפח, וזה שהוא עובד, עובד בזה. איך אתה רוצה שאדם יחנך את עצמו לעוז, לגבורה, להחזיק מעמד. הוא קטן, הוא ילד. אז ההורים מארגנים לו דברים קשים. לוקחים את התינוק, מחריבים לו, כדי לומר לו, תינוק יקר, החיים זה לא לונה פארק. בחיים אתה תסבול. ובכל זאת, תחזיק מעמד. שמעת, תינוק? אם הבנת מה שאומר לך, תענה. יחד עם זה, כמו שאומרים, לא להגזיק. ברית מילה זה לא קורה. כבר עשו לכם ברית מילה? לא. כן. ואתם לא יודעים שזה לא קורה. זה סכין אחד אחד. זה לא קורה. יש סופר צרפתי מלפני כמה מאות שנים, מונטייני. הוא אומר, הייתי בברית מילה. התינוק, לבוש עם תחר הלבנה, הכל חגיגה, הנה המועל, לוקח את הסכין, ובמיומנות מופלאה, חותך, והתינוק פורס בבכי. אבל, אומר אותו מונטייני הקתולי, חיי ראשי, אצלנו בכנסייה, שמטיפים מים קרים על התינוק, כדי לא יודע מה,
לנצר אותו, הוא בוכה יותר. ממים קרים, אוקיי? אני אף פעם לא ראיתי תינוק בכנסייה, בוכה, ולא בוכה, אבל ראיתי תינוק סבון בעיניים באמבטיה. הוא בוכה הרבה יותר מברית מילה. זאת אומרת, לא לגזם, לא לגזם. זה לא קובד, אז יש אמרו, נשים לו חומר מרדים, וזה וזה. תשים לו חומר. אז יש אמרו, לא צריך שיחב, לא, לא חייב לאכול. אבל אתה רוצה לשים חומר מרדים, תשים. כיצד על האדם ינהוג במצב של סכסוך משפחתי? כאשר שלא משנה לאיזה צד בסכסוך יפנה, הצד השני יעלה וייפגע. וכן, האם ישנה העדפה לכיבוד האב על פני שלום עם אחיו? נכון, זה טרגדיה גדולה שההורים רבים ביניהם. אז מה יעשה הילד החמוד או הנער החמוד? לא יעשה כלום. כי הוא מכבד גם אביו וגם אמו. אז הנה לו קצת. מה נעשה? איך אומרת הגמרא? אם אבא שלך אומר, תביא לי כוס קפה, אמא תביא לי כוס קפה, תביא לה אבא. כי גם האמא חייבת להביא לו כוס קפה. ואם הם גרושים, היא לא חייבת לכבד אותו. קח את כוס הקפה, שים על השולחן, ותעשה, ושיקחו. שיריבו. מה, מה, מה אתה, מה? אתה לא יכול להתערב בדבר הזה. אלא אם כן, אחד צודק. האבא בגד באמא. אז האמא פגועה מאוד. אז ודאי אתה עם האמא. זה לא אומר שאתה מעליב את האבא. כי יכול להיות שכלפיך האבא היה אבא טוב מאוד. הוא בגד עם נשים, נאה, פגע באשתו, שזה אמא שלך. אבל כלפיך הוא היה טוב. אז אתה חייב הכרת טובה. אתה חייב הכרת טובה למצרים, כי היינו שם 210 שנים, והיה לנו מה לאכול. ואם היינו במקום אחר, היינו מתים מרעב. אבל תראה מה שהם עשו לנו, חומר לבין עבודה קשה. ידוע. על זה תבוא בים סוף עוד כמה דברים. אבל סך הכל, אתה חייב להכיר טובה. אז אם אבא שלך, הוא עשה לך הרבה דברים טובים, אתה חייב לכבד אותו. אבל אם אני אכבד את אבי, את אבי, אם היא שונאת אותי, אם אכבד את אמי, אבא שלי שונאת אותי, אם מכבד את שניהם, אני חותם משני הצדדים, תחטוף משני הצדדים. אמרנו. אמרנו לך כבר בברית מילה, שהחיים הם קשים. אמא שלך אומרת, תשנא את אבא שלך, או תשנא את פלוני. אתה לא יכול לשנוא. כמובן, אם הם יתגרשו, וכל אחד רוצה שתגור אצלו, ודאי תגור אצל מי שלא בגד. ברור, ברור. על פי רוב ההורים רבים על שטויות במיץ. 99% רבים על שטויות. לא כי אחד בגד, אחד לא בגד. על מה נעשה? אתה יכול לומר להם שילכו לייעוץ נישואין. מעשה בילד שהיה רב, שני ילדים בכיתה, רב כל הזמן, כל הזמן. המורה כבר לא יכול לסבול, או בעברית לא תקינה, לא יכל לסבול. לא תקינה, יכל, בעברית אמיתית, לא יכול. גם בהווה, גם בעבר זה יכול. נמאס לו. לקר את שניהם, בחדר צדדי, אמר שבו אחד מול השני, שים יד שלך ימין על יד שמאל שלו, יד שמאל ימין. אתם לא יוצאים מפה עד שאתם חברים. לא אכפת לי כמה שמים, זה ייקח ימים. סגרים אחרי. שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, שומע, צעקות, אחרי שש שעות, טוק טוק, אנחנו חברים. הסתדרנו.
הילד מגיע הביתה, ההורים שלו על סף התמוטטות נפשית. איפה היית? איפה נעלמת? למה אתה לא מודיע? למה אתה מתאבן? למה? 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 טלפנו למשטרה, שאלנו את כל החברים. הוא אומר, אבא, אמא, יש לי רעיון בשבילכם. שבו אחד מול השני ותשימו ידיים. כן. זה לא כל כך קל כמו עם ילדים. האם להעדיף את ההורים על האחים? כן. כי כתוב, כבד את אביך ואת אמך, את לרבות אחיך הגדול. יש מחלוקת אם זה רק האח הכי גדול מכולם, או כל אח שהוא גדול ממני. מחלוקת. על כל פנים, כיבוד אח גדול, זה לא כמו כיבוד הורים. אז אם יש סתירה, כיבוד הורים. ואם יש סתירה בין קיבוץ סבא וסבתא ובין אבא ואבא ואמא. לכאורה תגיד סברה. אבא ואמא חייבים לכבד סבא וסבתא. ואני חייב לכבד סבא וסבתא, אז אני לכבד סבתא. לא. אין דין כזה. מאוד לא נעים, אבל אין דין כזה. כי ההורים גידלו אותך. אכלו קש. סבא וסבתא, רק, נהנו ממך, נהנו לך גלידה, טיילו ממול בגינה, רק נהנים, מכאב הראש. סברה פשוטה. לכן גם כיבוד סבא וסבתא, זה לא כיבוד, כמו כיבוד אב ואם. אבל כמובן, בכל הדברים האלה, צריך לעבור בין טיפות המים. צריך להתחמק בחוכמה. לפעמים צריך שכל. מישהו אמר לי שפעם היה מודפס בהתחלת שולחן ערוך, א' ת' ש', אל תהיה שוטה. זאת אומרת, כל השולחן ערוך אמת, אבל אל תהיה אידיוט. תדע מה לעשות כשיש התנגשויות. כן, שני אנשים באים אל הרב, רבים, רבים, אחד אומר לי רב, זימה, זימה, זימה. אומר הרב, אתה צודק. למה הוא צודק? מה שם אומר, הוא דימה. למה אתה צודק? אומרת לו הרבנים, מה אתה מדבר? הם אומרים דברים הפוכים, ואתה אומר, למה אתה צודק? פעם ראיתי, מישהו שלח לי ביוטיוב, רב אחד בירושלים, שכחתי שמו, מה שנקרא מגיד, דברי מוסר וכו'. זה הצילום היחיד שיש, של שיעור. הוא נותן שיעור, מישהו בספסל האחרון מתפרץ, אחד בלי כיפה, אתה גזעני, אתה אומר דברים, אתה, זה אלבונות שאי אפשר לתאר. כל אמרים אומרים לו, שתוק, שתוק, תפתר, שתוק, שתוק. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, מרגיל כל אתה צודק. אז הוא ממשיך, אתה צודק, לא יאללה, אתה צודק. אז אני שומע שתוק, לא, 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 אתה צודק. גמר, לעשות את ההפגנה, חזר לנושא הראשון, אין לו כבר מה לומר. טוב, אז הוא המשיך את השיר. שכחתי את השם של הרב הזה. אז לפעמים, צריך בחוכמה, ולפעמים צריך לספוג מכות מאבא ואמא כדי שלא ייתנו אחד על השני. גם זה לפעמים צריך לעשות. מה השעה מאוחר? טוב, פעם הבאה נראה. מוכרים, שוכרים.